שלום, ברוכים הבאים ל-EasyApp. EasyApp היא אפליקציה המאפשרת לכל בית עסק לנהל מועדון לקוחות, לעדכן מבצעים ומוצרים, לשלוח קופונים ולהזמין לאירועים בכל זמן ומכל מקום. בנוסף, האפליקציה מאפשרת שליחה של הודעות בזמן אמת למכשיר הסמארטפון של לקוח הקצה. מערכת EasyApp בנויה משני ממשקים עיקריים. ממשק אחד זו אפליקציה שנמצאת על הסמארטפון של לקוח הקצה, שם הוא יכול לראות מבצעים, הנחות, קופונים ולבצע קניות בחנות. והצד השני זה ממשק הניהול של בעל העסק. בהדרכה היום אנחנו נעבור על האפשרויות שנמצאות. הכניסה לממשק הניהול נעשית דרך דפדפן כרום. אני אכנס עם השם משתמש להדגמה שלי, EasyApp, אני מכניס סיסמה ונכנס לאפליקציה. בתפריט הניהול ישנם מספר כפתורים שכל אחד מהם אנחנו נעבור עליו ונראה איך אפשר לנהל את ההטבות ואת ההודעות וההזמנות שקיבלנו. הרובליקה הראשונה היא ניהול הטבות, ניכנס אליה. כאן ניתן לתת הטבות לחברי מועדון ולמי שמחזיק את האפליקציה. ניתן לדוגמה 10% הנחה על עוגות חתונה. אנחנו ניתן תיאור של ההטבה, קצת יותר מפורט. 10% הנחה על עוגות חתונה, לא כולל יום חמישי ואין כפל מבצעים. נקודה. נעלה תמונה ואלינו תמונה ולוחצים על הוספת הטבה. המערכת מודיעה שההטבה התווספה בהצלחה. במידה ואנחנו רוצים להוריד הטבה שכבר העלינו, אנחנו חוזרים אחורה. באותו מסך של הוספת הטבה יש מחיקת הטבה. אנחנו יכולים לראות פה את ההטבה שהעלינו לפני חצי דקה. אנחנו לוחצים מחק וההטבה נמחקת. פה זה כמו שאתם רואים, הטבה אחרת, לא אותה הטבה שהעלינו לפני דקה. עוד לחיצה על back ועוד אחת ואנחנו חוזרים לתפריט הראשי ואנחנו עוברים לניהול מוצרים. ניהול מוצרים זה למעשה הכנסת מוצרים לחנות שנמצאת באפליקציה של לקוח הקצה. ניקח לדוגמה שם מוצר, ניקח עוגת חתונה, נוסיף מחיר 500 שקל, נעלה תמונה ונוסיף גם שם תמונה, עוגת חתונה 212. נוסיף את המוצר והמוצר עלה ונשמר בהצלחה, מקבלים הודעה. במידה ואנחנו רוצים להוריד מוצר, אנחנו יורדים למטה, יש פה כפתור למחיקת מוצר, נכנסים, רואים פה את העוגה שהעלינו לפני חצי דקה, לוחצים מחק וזה נעלם מהחנות. חברות ועסקים שהם מקושרים לפייפל ויש להם חשבון פעיל בפייפל, ניתן להוסיף קישור ישיר לפייפל לשם סליקה. ונחזור למערכת ניהול, פעמיים לוחצים על חזרה, מגיעים לכפתור השלישי, ניהול קופונים. כאן אנחנו יכולים להעלות קופונים. אנחנו נעלה קופון עכשיו של 1+1, עוגת שמרים ליום שישי, תיאור קופון, זה 1+1 על עוגת שמרים ביום שישי, ניתן אותו תיאור, תוקף הקופון, אנחנו ניתן אותו עד סוף ינואר, ופה אנחנו רואים אחוז הנחה אנחנו יכולים להכניס, שלנו 50%, מידע נוסף, אז נגיד אין כפל מבצעים,
ולא ניתן לשלם בתלושים. מחיר ישן 80 ש"ח, מחיר חדש 40 ש"ח. נעלה תמונה. ונפרסם את הקופון באפליקציה. זהו, הקופון פורסם. ובמידה ורוצים להוריד קופון, לוחצים חזרה, ניתן לראות למטה, מחיקת קופון. אנחנו נראה את הקופון שהעלינו לפני רגע, עוגת שמרים 1+1, ולוחצים פה מחיקה, והקופון נעלם. עוד פעם חזרה, ועוד פעם חזרה, ואנחנו מגיעים לניהול הודעות. הודעות הן למעשה הודעות שהבית עסק רוצה לפרסם ללקוחות שלו. זה יכול להיות החל מהודעות על סגירה, על שיפוצים, שעות חנות וכלה במבצעים. אנחנו נוסיף פה הודעה עכשיו על סגירה לצורך שיפוצים. החנות תהיה סגורה ביום שישי 27/12/2013 לרגל שיפוצים. כאן אני מכניס את התאריך של הכנסת ההודעה, במקרה שלנו זה 23 עכשיו, ואני מוסיף את ההודעה. ואני יכול גם להוריד הודעות, או אני אוריד כמה הודעות ישנות שהעלינו לצורך ההדגמה, ובזה זה מסתיים ניהול ההודעות. שוב פעם, חזרה, ואנחנו מגיעים להזמנות שהתקבלו. הזמנות שהתקבלו למעשה מרכזות את ההזמנות שבוצעו בחנות באפליקציה. אנחנו יכולים לראות פה עוגת גבינה לדוגמה שהוזמנה, אנחנו יכולים לראות את השם, את המחיר, את הכמות ואת מספר הטלפון. אנחנו יכולים למחוק אותה במידה ונלחץ על הכפתור, ואנחנו יכולים לעשות חזרה כדי לחזור לתפריט ניהול הראשי. קופונים שהתקבלו זה למעשה קופונים שהורדו על ידי לקוחות. כל לקוח הכניס את השם שלו, את מספר הטלפון, הדואר האלקטרוני שאליו נשלח לו הקופון, ואת תיאור הקופון, ותאריך יצירת הקופון גם מתווסף פה. לחיצה על חזרה מחזיר אותנו לשליחת הודעות פוש. הודעות פוש הן הודעות שנשלחות ישירות למכשיר הטלפון של לקוח הקצה, בדומה להודעות שנשלחות על ידי אפליקציות כמו חוליו, גרופון וכולי. ניתן לבצע שליחה של שתי סוגי הודעות, אחת הודעה שהיא בזמן אמת, והשנייה הודעה מתוזמנת על פי תאריך ושעה שנקבעים מראש. לדוגמה, אנחנו נשים פה הודעה של 50% הנחה לרגל פסח. אני עכשיו לא אשלח, אם הייתי לוחץ פה זה היה נשלח עכשיו, אבל אני רוצה לתזמן את זה סמוך לפסח. אני עובר לכאן, רושם את ההודעה מחדש, אני רוצה שזה יצא ב-8 בבוקר, חשוב להקפיד על הפורמט, אני רוצה שזה יישלח בתאריך 7/4/2014, הפורמט הוא 2014, מקף 7/4, אז זה 04, מקף 07, ושלח את ההודעה. ההודעה תישלח בתאריך ובשעה שקבעתי. עוד לחיצה על חזרה, מביא אותי למסך שליחת הודעות, ועוד אחת לתפריט הניהול. לקוחות פונים, זה בעצם ההודעות שאושרו לי ביצירת הקשר, ברובליקת יצירת הקשר, באפליקציה, פה אני יכול לראות פניות של לקוחות, מספרי טלפון, הודעות ועוד.
אני יכול למחוק הודעה שטופלה, לדוגמה את ההודעה הזאתי, וזהו. זוהי למעשה כל האפליקציה, כל ממשק הניהול, הוא פשוט, הוא נוח, הוא מאוד יעיל. במידה ויש לכם שאלות, אתם מוזמנים לבקר אותנו באתר שלנו easyapp.co.il. אתם מוזמנים ליצור איתנו קשר, גם בטלפון וגם במייל. זהו, נשתמע בהדרכות הבאות.